שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. יש לי את השביל שמוביל לחצר האחורית. יש לי פה אזור שדורש הנגשה הרבה יותר נוחה מאשר האבן טוף הזאת. אני החלטתי לעשות פה יציקת בטון. ההנגשה פה זה ליחידת מים בחוץ, לחנוכיה ולגז. אני אגרוף מפה את כל הטוף, אני אחשוף את האדמה, אני אשר אותה כמה שיותר. אני אפרוס שקית ניילון שלא תהיה זליגה של הבטון הנוזלי לתוך האדמה, שלא תהיה ספיגה ובריחה. מצאתי רשת במחסנים למידות מהשאריות, אז הבאתי את זה, כי בדרך כלל הם מוכרים את זה בגדול. אז אם יתמזל מזלכם, אתם תמצאו רשת שפחות או יותר מתאימה למידות, עוד אני אחתוך אותה קצת. את הרשת אני מניח במרכז הבטון. איזה עובי שהחלטתי לעשות, 10, 5, לא משנה מה, באמצע הבטון, במקרה שלנו 5 סנטימטר, 2.5, אני אמקם את הרשת על הגבהה, כמה שיותר מפולס. מה שכן, נבצע תיחום. אפשר עם קרש, אפשר עם לוח גבס, אפשר עם כל דבר קשיח כזה או אחר, שאני תוחם והבטון שאני אצק יתנגש בתיחומים, ולמעשה לא תהיה לנו בריחה החוצה. אז לצורך העניין יש לי פה גיגית של 90 ליטר. בואו נראה אותה. יש לי פה גיגית של 90 ליטר. אפשר כמובן להשתמש בפחות, אבל זה תלוי בהיקפים שאתם עושים. מלג' רחב על מנת להחליק ידנית למעלה. אפשר איזה מקל קטן או איזה ברזל, אנחנו נעשה כמו ויברציה לחומר, רק שייכנס לתוך כל הפינות והמקומות שהוא ייפתח לנו בפנים. יש לי כמובן מערבלת מקצועית, אבל אפשר גם לעשות את זה עם מקדחה או פטישון עם מיקסר מתאים, וגם ידנית, למי עם טוריה או איזה משהו בתוך איזה פיילה, ופשוט לערבב את זה לפי המידות שרשום על השק. אני הבאתי שק, נתקרב עם המצלמה לשם. זה למעשה שק בטון מוכן. כל התערובת מוכנה, אנחנו רק צריכים למהול את זה עם מים. יש כמה רמות של חוזק, בטא 30, בטא 40, בטא 20, פחות מזה גם, שזה כמות הבטון והחוזק של הבטון שיצא לנו בסוף. אז כל דבר והייעוד שלו. וההוראות פה מאוד מאוד מדויקות. לפי כמות המים אנחנו נקבע את הסמיכות של החומר. אז אם אנחנו הולכים על יציקות רגילות, אז אנחנו נמצא את זה גם פה על המינון. אם אנחנו רוצים לחזק איזשהו עמוד, אז הסמיכות שלנו תהיה גבוהה יותר. וזהו, פשוט להתייחס לזה, זה נורא פשוט. יש גם את הטלפון של כל אחת מהחברות על האריזות, אז זה ממש קל למצוא את זה. זה פשוט לעקוב אחר כמות המים, לערבב וליצוק. וזה נגמר הסיפור. יש לנו שעה בערך לעבוד עם החומר, זה המון זמן. אם תעבדו עם גיגית ממש ממש גדולה, אז תוכלו אפילו לעשות את זה במנה, מנה וחצי ולגמור את הסיפור. נתחיל לפנות את השטח. פה למשל יש לי צינור 4 צול של ניקוז שהוא כבר לא בשימוש, הוא מנותק מכל הצדדים, אין מה לעשות איתו, הוא חסר ערך, ועליו אני גם אעשה את היציקה. אז אני אסגור אותו עם קצף פוליאריטני. קצף פוליאריטני לא עמיד בקרני השמש, כאן הוא יהיה נסתר, אז אין שום בעיה. מאחר וזה בטון, אז אנחנו ניישר באמת כל גבולות גזרה שאנחנו נכין, איפה שהבטון יתנגש בזה, על מנת שיהיה לנו קו ישר. אל תחסכו בפעולה הזאת, יש לה ערך.
ואל תשאירו מרווחים שהבטון הנוזלי יכול לזלוג לנו דרכם. פה אני לא יכול להצמיד את הבלוק, אבל אני אסגור את החלק הזה עם כל דבר אפשרי. יכול עם קלקר בלחץ, או עם חתיכת גבס, או כל דבר אחר שיכול לסגור את זה. הקמתי לי פה פלס, אפשר לעשות את זה עם חוט, אפשר לעשות את זה עם מטר. אני מוצא שעם לייזר זה הרבה יותר נוח. מניח פלס, ומילאתי פה אדמה על מנת להגביה את האבן שתגיע לקו גובה שאנחנו צריכים. כן, יש לנו פה פלס ויש לנו קו עם הלייזר. זה לא צריך להיות מדע מדויק, נותנים כמה מכות רק שיהיה לנו קו ישר וזהו. מה שנשאר לעשות זה להגביה טיפה את הבטון הזה על מנת ליצור גם כן חסם, כי הבטון הזה מאוד מאוד עקום, יש לו הטיות לכל צד, ואנחנו סביר להניח שאנחנו נעבור אותו בסנטימטר או 2. אז מה שאני אעשה, אני אדביק פה חתיכת פרופיל של גבס. באזור הזה זה פחות אקוטי מבחינת תפר התפשטות, אנחנו נקרא לזה, כי את הרצועה הזאת אני מוריד ואת הרצועה הזאת אני מוריד ומשאיר את הבטון חשוף. אבל פה יש לנו בטון וכאן יש לי בטון ופה יש חתיכת קיר קטנה גם כן, אז עדיף לשים משהו ספוגי וגמיש בפינות, שאם הבטון מתרחב, אם הוא יתרחב, יהיה לו חופש תנועה של כמה מילימטרים והוא ימנע את הסדיקה. אז תחשבו על זה אם אתם... אני לא אשים פה במקרה הזה. עוד דבר שאני עושה, מאחר והבטון יעלה פה כ-4-5 סנטימטרים, אני אמרח פה חומר איתום על הקיר, בשביל למנוע אפשרות של מים שיאגרו לי שם בדופן הזאת. אני אחפור טיפה ונמרח. אוקיי, רק לפני שאנחנו ניגשים לשלב היציקה, דאבל צ'ק על הכל, דאבל צ'ק אפילו 90 מעלות בפינות שלכם, או הכי קרוב ל-90 מעלות פלס על האדמה. אם צריך שיפוע, אז שיפוע, לבדוק שכל התיחומים שלכם עומדים במקום, הם ישרים, הם לא זזו, כי אחרי היציקה זהו. לבדוק ששום דבר לא זז בהדבקות, שהאיתום שלנו מכוסה, ואפשר לגשת ליציקה. להניח את הניילון ככה על כל השטח. אפשר לטפס איתו טיפה על האבנים. ועכשיו נשים על זה את הברזל, אז הוא ימנע בריחה של הניילון במידה ויש רוח. עכשיו פשוט נגביה בכמה נקודות משמעותיות. זה החלק החשוב, שהברזל שלנו יהיה מוגבע ויהיה בערך במרכז היציקה. אם יש לכם בטון שממשיך בטון ישן, או יש לכם, או אתם תחומים עם קירות מכל ההיקף, בכל היקף היציקה, ההמלצה היא לקדוח, במקרה הזה יש לנו פה 6 מילימטר, לקדוח בגובה המתאים חורים לתוך הקיר, ולהכניס את הקוצים לתוך הקיר, ורק אז לבצע את היציקה. זה יקשור למעשה את היציקה בצורה חזקה יותר. ולשפוך את החומר נשאר לנו זה רק להקפיד על
הוראות יצרן, בעיקר לגבי הסמיכות של החומר, כמה מים אתם צריכים להכניס בשביל שיהיה סמיכות. אני לקחתי את האמצעי, אני מדדתי כבר מים, יש לי פה דלי, מאוד נוח לעבוד עם דלי, הופה, רגע, דלי שיש לו מדיד, קשה לראות את זה, אבל יש פה מדיד של ליטרים, מאוד קל. יש לי פה קצת יותר מ5 ליטר מים, ונכניס את הכל בפנים. שימו לב, את השכבה האחרונה אני עושה אותה יותר דלילה. יותר דלילה לטובת ההחלקה. למעשה זה המצב הסופי, אתם יכולים לחזור עוד בערך חצי שעה אחרי המילוי ולתת פה עוד איזה ליטוש קטן, כי החומר כבר הופך להיות כמו פלסטלינה, אז יותר נוח למחוק פסים או כל מיני דברים שאתם לא מרוצים. גג מקסימום לעבוד עליו שעה. וייבוש, יש לכם פה את נושא ההשפרה. ההשפרה זה בערך יומיים או 3, זה אומר פעמיים ביום אתם משקים את הבטון, שהייבוש שלו יהיה איטי תוך כדי לחות, ואז זה מונע סדיקה. וזהו, פשוט אפשר לעשות את זה. אהבתם את הסרטון? תנו לייק. אתם יכולים לשתף את זה למי שאתם חושבים שזה באמת יכול לעזור לו, ומי שעדיין לא מנוי בערוץ מוזמן לעשות את זה. תודה רבה ולהתראות.